אמא? היי אמא. שלום אהוד. היי אמא, מה קורה? היי אהוד. ספר לי אהוד, איך עבר עליך היום? היה אחלה יום, היינו ב... היה לי שיעור עם דנה גורדון, מרצה מדהימה, לימדה אותנו המון. אני שמחה לשמוע, איזה דברים חדשים למדת? שום דבר שדומה למה שאת לימדת אותי כל החיים. כשאנחנו חותכים ירקות, צריך להיזהר שלא לחתוך בטעות גם את האצבעות. קשירת שרוכים. השרוכים הם למעשה אוזני ארנב. עושים מכל שרוך אוזן, וכך... כן, את לא מבינה. מאז שהבאתי לו את אלקסה, אני בכלל לא מגדלת אותו. זה מדהים, היא מלמדת אותו הכל. את לא מבינה. Can you tell me a story? The hunt. Darkness surrounded her. The vast emptiness of... אהוד, נו, מה זה כל הבלגן הזה? Stop.